שמח לכולם. על מה אנחנו חוגגים את חג החנוכה? הגמרא בשבת מביאה את הברייתא המפורסמת, תנו רבנן, שכשנכנסו יוונים להיכל תמו כל השמנים, וכשניצחו חשמונאים בדקו ולא מצאו אלא פח אחד מונח בחותמו של כהן גדול, ונעשה נס והספיק להם לשמונה ימים. בשנה אחרת קבעום בהלל והודעה. כלומר, הנס הוא, על פח השמן אנחנו מודים, על נס פח השמן. המהר"ל בספר נר מצווה שואל שאלה מאוד יסודית. ממתי חוגגים חג על זה שאפשר לעשות מצווה? ממתי חוגגים חג שנעשה נס והצליחו להדליק את מנורת המקדש? עושים נס על הצלה כלל ישראלית, כמו בפורים, הקמת מדינת ישראל, כמו יום העצמאות, אבל לעשות שמונה ימים הלל והודעה על כך שאפשר היה לקיים מצווה, אונס רחמנא פטרי, אז לא היו מקיימים את המצווה. וגם אם קיימו את המצווה, זה לא דבר כלל ישראלי לכאורה. המהר"ל נותן הסבר מאוד יסודי. בעצם אנחנו חוגגים בחנוכה את ניצחוננו על יוון, את הניצחון של עם ישראל, של החשמונאים על יוון. אבל היה אפשר לחשוב שזה ניצחון לאומי גרדה, מאבק פוליטי, מאבק על טריטוריה. כשאנחנו מדגישים את נס פך השמן, אנחנו מבטאים מהי המהות של המאבק. המאבק בין ישראל ליוון הוא מאבק תרבותי, הוא מאבק רוחני, הוא מאבק בין התורה לחוכמת יוון, שהיא ערש התרבות המערבית. הנס של פך השמן בהיכל בא לבטא שמטרת יוון היה לטמא את ההיכל, לטמא את הקודש, לנצח את התורה בעם ישראל, לשים את שכל האדם במרכז, ועזב אלוקים את הארץ. והניצחון של פך השמן מבטא שאנחנו משתמשים בשכלנו, אבל הוא קשור לנשמתנו, שהיא חלק אלוק ממעל. היוונים חשבו שהם יכולים לנצח אותנו. כל עוד היה לנו נבואה בבית ראשון והיה מעמד הר סיני, אז ברור שיש לנו דבר השם ומה מחשבות אנוש יכולים להתמודד עם זה. אבל בתחילת בית שני, שפסקה הנבואה מעם ישראל, ואין הערה כמו בבית ראשון, חשבו היוונים, הנה יוון 65, זה שווה להיכל, זה גם 65. אבל ניצחו חשמונאים, התברר שיש פח מונח בחותמו של כהן גדול, התברר שיש הערה של קודש הקודשים, גם בבית שני יש קישור לקדוש ברוך הוא והשראת שכינה. נכון, עניינו של בית שני הוא תורה שבעל פה, הוא תורה שנלמדת בכלים שכליים, אבל הכלים השכליים האלה יונקים את כוחם מהערת הנשמה האלוקית. ובסופו של דבר, ההבנה שאין פה תרבות מול תרבות, שכל מול שכל, אלא יש פה שכל אנושי מול שפע אלוקי. כל אחד ואחד יש לו את אותה בחינה של פח מונח בחותמו של כהן גדול, את אותה נשמה שהיא חלק אלוק ממעל. והנס שנעשה זה שמאותו הערה פנימית, מאותו הערה אלוקית, אנחנו מצליחים להדליק בשבעה ימים את נר החנוכה, ולבטא שהתורה שלנו היא מאירה את הכל. וכשכל אחד ואחד מאיתנו מדליק את הנר בחנוכה, הוא צריך לחשוב שהערת הקודש של התורה שאנחנו הוגים ביומם ולילה, היא באה מהמקום הכי פנימי, מהמקום האלוקי. ולכן היא מוסיפה והולכת, והיא תנצח את כל התרבות השחצנית, החושבת שאני ואפסי עוד ואני בשכלי יודע הכל ומכוון לכל. לא, יש לנו חיבור לאלוקה, ובסופו של דבר יוסיף וילך אור החנוכיה עד והיה השם למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. עוד פעם, חנוכה שמח לכל האהובים, כל טוב.